תגיד, יש לך כסף לטיפולים? טוב, שקט. אנחנו לא בריב, אנחנו בעתירה טובה. לא, לא, לא. איזה לולי? מה זה הסרט הזה על הראשי? מה עשית ממני? מאוס? וואה, לימדתי אותך אנגלית. איזה תינוק. איזה יפה את אימא? איי? הוואי! זה שרגע לא עבר. איזה חמוד. רק הגעתם פה. כן, מה שלי? יש לי נוחתים מביאים לכם פרחים. תגבי את הווליום. לא ראינו את זה, אוי זה לולי. יש כאן הרבה פרחים. איזה מסתה תעופה. זה מה שראינו כבר היום, יודעים. ראינו את האונייה הגדולה, הוא אמר, אין האונייה. לא, עוד לא. זה שנכנסים מסתה תעופה על העיר, אני מכירה את המקום הזה. אני הולכת לתפוס עוד איזה כאילו. הנה על המואנה! ראו את הקניון שעבדתי בו בהוואי.